הבעיה? מה מפחיד אותך בזה שאולי תדברי שטויות? שיצחקו עלייך. ואז מה? אז יצחקו עלייך. מה יצחקו עלייך? מה יגידו לך שמה? ואז זה לא יהיה זה, אני לא... רגע, חכי, לפני לא יהיה זה. את עכשיו מפחדת לדבר שטויות ושיצחקו עלייך. כן. ואז מה יקרה? מה יגידו לך? מה יצחקו? מה יגידו? מה את מפחדת שיגידו עלייך? את לא כזאת, אל תדאגי. מה את מפחדת שיגידו עלייך? את רוצה שאני אשאל אותה? טוב, מה את חושבת שהיא מפחדת שיגידו עלייך? שיסתו מה נגיד. סתם. אוקיי, בואי נהיה פרקטי. מה את מפחדת שיגידו לך שאת טיפשה? עכשיו אני שואל שאלה. מה את חושבת שאת חכמה? בטוח? אז מה אכפת לך שאומרים לך שאת טיפשה? אבל ברגעים כאלו, נהיה לי בקאוט. רגע. אם עכשיו יעשו לך סימולציה ואת תגידי שטויות, מה זה אומר שטויות? זאת אומרת דברים שאמרו לך להגיד אחרת ולא זכרת ואמרת שטויות. נגיד אמרו לך, תגיד גם אמרת אחרת, דוגמה. אז מה, עכשיו, האם זה אומר שאת, בוא נבדוק מה האמת, האם זה אומר באמת שאת טיפשה? אם בסימולציה את איבדת את הזיכרון ואמרת שטויות, האם זה הופך אותך לטיפשה לדעתך? אה? באמת שלא? 100% שלא? את חושבת שזה הופך אותך קצת לטיפשה? נכון? נכון. כי אם היית חושבת שזה לא הופך אותך בכלל לטיפשה, אז מה אכפת לך שאומרים לך שטיפשה? זה גם השפלה. לא, אבל זה השפלה, כי היא מזדהה עם מה שאומרים לה. היא מזדהה עם המחשבה שאומרים לה שהיא טיפשה. אבל אם היא הייתה בטוחה שהיא לא טיפשה, אז לא היה אכפת לה שאומרים לה שהיא טיפשה, זה אפילו לא משפיל אותה. כי לא מעניין אותה מה אמרו לה. אם תשימי לב, בהתחלה היא אמרה שמציק לה אנשים שהיא מכירה, לא אנשים שהיא לא מכירה. למה? כי אנשים שהיא לא מכירה, שאומרים לה שהיא טיפשה או משהו, אומרת, מה אכפת לי? אבל אם מישהו שהיא מכירה אומר לה את זה, אז היא יותר מזדהה. זאת אומרת שהבעיה שלה זה שהיא חובה שהיא עצמה טיפשה. היא לא מוכנה לחשוב שהיא טיפשה. זאת הבעיה בעצם. רגע, לא, לא, למה אנשים שאני לא מכירה, היא יותר פשוט לדבר עליה? אני קודם כל אנחנו דברים עליה, עליה. הסיבה שלה, תראי, קודם כל זה עובד ככה. את נגיד גם מפחדת כמו, נגיד, בסימולציות? כן. יפה, מה את מפחדת? גם לטעות כמות? כל דבר. יפה, ומה את מפחדת? שיצחקו עליך, זה הפחד? לא, כן, אני מפחדת שחשבו שאני טיפשה, שאני לא מדברת לעניין. אוקיי. עכשיו בואי נחשוב, מה את חושבת על עצמך? נגיד שאין אנשים. נגיד שזה חדר ריק ורק את ועוד מישהו. וטעית, נגיד. מה את חושבת? שאת פחות טובה? בסדר שטעיתי. למה? כל אחד יכול לטעות, כי אני יודעת מה אני... אבל את לא רצינית, ואת לא זה, ואת לא זה, ואת לא זה. אבל הדברים שאתה אומר הם לא מוחלטים, כי אני לא יכולה לחשוב ב-100%, שאני חכמה ב-100%. כלומר, אני יכולה להגיד לך שכן, אני בטוחה ב-100%, שאני חכמה, אבל תמיד יש את הלבטים האלה שלא, אני לא חכמה. אני אקצר לך את התהליך. אני חושב שאת לא חכמה ב-100%. ברור, כי אף אחד לא... יפה, נכון, יפה. אבל יש משהו אחר שאני רוצה להוסיף לך לסיפור, שאם תפיני אותו, זה ישחרר אותך. את, יש לך בראש מחשבה שאומרת לך שאנשים טיפשים ופחות טובים. נכון. יפה. זה האויב שלך. שהם לא ראויים. בדיוק. זה האויב שלך. זה לא הפחד קהל. זה לא קשור לפחד קהל בכלל. הפחד קהל נובע מזה שאת יש לך גאווה, ושאת מתגאה על אנשים שנראים לך טיפשים, ועל אנשים שנראים לך לא רציניים. כשאת עוברת ליד מישהו ואת רואה אותו טיפש, זאת אומרת, איזה טיפש הוא, ואת אומרת, אני לא טיפשה, אני חכמה, נכון? אז בגלל זה את מפחדת שגידו לך שאת טיפשה. כי את באמת טיפשה גם, ואם אתה טועה, זה מבטא את זה שאתה טיפש, ואז אתה מפחד שגידו לך, הנה, הופ, הופ, אתה טיפש. ואז מה נוקם בך? אתה נוקם בעצמך, בגלל שקודם אתה התגאית על מישהו אחר שהוא טיפש, עכשיו אתה תחטוף שיראו לך שאתה טיפש. וכמה שאתה שונא את הטיפש, עכשיו אתה תשנא את עצמך בזה שאתה טיפש. נכון. רגע. עכשיו את אמרת עוד דבר. את אמרת לדוגמה, אישי, אם תטעי, זה אומר שאת לא רצינית, נגיד, נכון? נניח. עכשיו, זאת אומרת, שאם את עוברת ליד אנשים, את אומרת, זה לא רציני, הוא לא רציני, הוא לא רציני. וכשאת אומרת את זה, את חושבת, אני יותר טובה ממנו, אני כן רצינית. תראי, מה יותר טוב, שולחן או כיסא? כל אחד טוב בשביל... נכון. ומה יותר טוב, צבע שולחן לבן או שחור? שווה. אבל מה יותר טוב, מישהו רציני או מישהו לא רציני? צבע
אוקיי, אוקיי. אם אני באה למכור מוצר מסוים, אז אני רוצה שבעיני מי שאני מדברת עליו, אני אחשב כרציני. כמישהי שאפשר לסמוך עליה, כמישהי שתדבר לעניין. ואם את לא רצינית אז מה? ונגיד שמישהו זה לוזר, אז הוא לא ימכור. רגע, ורגע, ומישהו שמוכר הוא תמיד יותר טוב? לא, לא דווקא יותר טוב, פחות מצליח. אם אני לא אמכור את המוצר, אז אני לא... תקשיבי, תקשיבי שנייה, תקשיבי שנייה. אני מבין. אז לא תמכרי את המוצר, יפטרו אותך וכל הסיפור. תקשיבי משהו פשוט. את צריכה ללכת, לקחת נייר, וזה גם רלוונטי עלייך. סתם, זה רלוונטי עלייך וזה גם עליה. הפוך. לכולנו. צריך לקחת נייר ותחשבי שאת שונאת את עצמך. תכתבי למעלה את השם שלך בנייר בגדול, שיהיה ברור אני מדברים. עכשיו תחשבי שאת שונאת את עצמך, ותרשמי בנייר את כל הדברים הכי מכוערים שאת יכולה לחשוב על עצמך. תחשבי שעכשיו את רוצה לשנוא את עצמך, את כל הדברים הכי מכוערים. אני טיפשה, אני ככה, אני ככה, את כל הדברים הכי מכוערים. מה, תמציא כאילו מה? כן, כן, תמציא, גם תמציא. ואם זה לא מספיק, תמציא עוד. עד שתגעלי מעצמך, שלא תרצי יותר לראות את עצמך. אוקיי, שתגידי איפה מתחבים. אוקיי? מה שאני מנסה להגיד לך, זה תבזי את עצמך, ואז לא תפחדי שיבזו אותך. עכשיו תקשיבי מה אהרון אומר. את לוקחת נייר, את רושמת, אני טיפשה, אני לא רצינית, אני לוזרית, אני כישלון, אני לא ראויה, אני לא מוצלחת, אני כדאי שיפטרו אותי, אני כדאי שאף אחד לא יהיה איתי, אני, אם רק יהודי מי אני, רוצים שאני אהיה לבד. את הדברים הכי גרועים תכתבי על עצמך, ובסוף בסיכום תכתבי, אבל לא אכפת לי. הבנת? זה הסיפור. את תכתבי את כל הדברים הכי גרועים על עצמך, בסוף תכתבי, אבל זאת אני, ולא אכפת לי. מבינה? עכשיו, אם זה תבואי, עכשיו, זה אין לך פחד קל, אם את מבינה את זה, אז מה את מפחדת? שמה יגידו לך? את כבר יודעת את זה על עצמך. מה את מבינה? מה את מבינה שאני מציע? אני אסביר אותם? כן, הבנתי. אוקיי. שכל מה שאמרת... את לוקחת נייר ואת רושמת, אני, את כל הדברים שאת מפחדת שיצחקו עלייך, את רושמת בנייר על עצמך. את רושמת, אני, X, קוראים לך שם אחר, נגיד, איזה שם, תמציא שם? למה שם אחר? כי יש לך פחד קל, לא? טוב, איך קוראים לך? ורד, זה לא נייר. אבל זה לא, מה אכפת לך? זה היא, זה לא. תקשיבי, אז את אומרת, אני ורד, כישלון, אני ורד טיפשה, אני ורד הכל, את כל הדברים הרעים שאת מפחדת שגידו עלייך, תשימי. תשימי על עצמך הכל, ועכשיו תאהבי את עצמך עם זה. תנסי להסביר לעצמך שזה לא באמת משנה ככה או ככה. אבל זה לא ללכת לעשות. זה הפרספקטיבה, ועכשיו היא אומרת, אבל איך אני יכולה לקבל את עצמי? אתה אוהב את עצמך כשאתה כותב... נכון, אבל זה הברור שזאת תהיה השאלה. אתה אבור? כן, אתה צריך לראות גם את מה שאתה לא אוהב בעצמך. נכון, זאת ברור שזאת השאלה. ולכן, התשובה היא מה שאני עניתי לקודם, מה עניתי לקודם, זה עניין של פרספקטיבה. מנקודת מבט יחסית, את רוצה... להצליח בעבודה, שלא יפטרו אותך וכו' וכו' וכו', ולכן מנקודת המבט הזאת, את לא יכולה לאהוב את זה שיש בך טיפשות, את זה שאת לא תמיד מוצלחת, את לא יכולה, אי אפשר לאהוב. ולכן נגזר דינך לסבול. אבל יש עוד פתרון. את יכולה לנסות לחשוב על הדברים בצורת מבט אובייקטיבית. השמש זורחת עליי בבוקר, גם אם אני טיפשה, גם אם אני חכמה. יש בעולם שלנו זכות קיום גם לג'וקים וגם לבני אדם. בעולם שלנו יש זכות קיום גם לפחי השפעה. אוקיי? ככה. גם השמש תזרח אליי גם אם אני חולה וגם אם אני... נכון, יפה. אני לא רוצה להיות חולה, אני רוצה להיות בריאה. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. אני מסביר לך פעם. יש פה שתי תפיסות חיים. ושתיהם ביחד זה השלמות. אם מישהו ילך רק לצד אחד, זה פחות. תקשיבי, יש תפיסה שאומרת... אני אוהבת את עצמי בלי תנאים, ולא אכפת לי אם אני בריאה, עשירה, חולה, רעבה, זקנה, לבד, זה, זה. אוהב את עצמי בלי תנאים. עכשיו, מי אוהב אותך בלי תנאים ככה? השמש. זה לא מעניין אותה איזה פשעים ביצעת אתמול, או כמה מצוות עשית אתמול. היא זורחת אותו דבר, היא לא באה לך בתלונות, לא תתלונני, לא מתלונת עלייך. אבל כשאתה מסתכל על זה בנקודת מבט כזאת, אני כבר לא מבינה למה אתה מתכוון, כשאתה אומר, אני אוהבת את עצמי.
יפה, נכון, אוהב את עצמי, פירושו לא מציק לי שום דבר בעצמי, זה הכוונה. אני אוהבת את כולם באותו מידה, מבחינתך, אם נגיד יש לדוגמה, נגיד התורה שבאים לפנות אותך מהבית ואומרים לך, תורדת למה, אומרים לך, הומלס הזה, אנחנו רוצים שייכנס, אתה אומר, בסדר, שייכנס. לא. את לא חושבת שאת יותר טובה מאף אחד אחר. האגו, את מורידה אותו. זה לא הבעצים. נכון, לא. זה הכוונה היא שאת מקבלת.